עיכובים משמעותיים, עלויות גבוהות יותר ממדינות אחרות בעולם וחוסר יעילות. זה מה שמאפיין את הליך הקמת הרכבת הקלה בגוש דן. ובינתיים, תל אביב היא מהערים הפקוקות ביותר בעולם. אומדן עלות ההקמה של קווי הרכבת הקלה מגיע לכ-48 מיליארד ש"ח. התקציב של הקו האדום זינק ב-70% וההתנהלות לא יעילה. זמן הקמת הקו הסגול צפוי להיות ארוך במידה רבה מזמן ההקמה של רוב הקווים שנבדקו עם מאפיינים דומים במדינות אחרות. בנוסף, לא הוקמה רשות תחבורה מטרופונילית ואף אין בה מנהלת שתרכז את כל מה שקשור לפרויקט. כך יהיה קשה יותר לתת מענה יעיל, לבצע תאומים עם הרשויות המקומיות וליצור שיתופי פעולה לצורך קידום מיזמים הקשורים לתחבורה ציבורית. על משרדי התחבורה והאוצר לקיים הפקת לקחים וליישמם על החלקים המתוכננים של הרכבת הקלה ועל פרויקטים עתידיים להסעת המונים כדוגמת המטרו.